Dor com a chaninha de ti. E ele tinoc betor a galá. Kamuvan cheia lá biti. Ima, le kelev yesh aba. Vatai, besaba, ulai. Li en saba, lachlo. Madua. Ki saba shela, bashama im halo. איך הוא הגיע לשם עם סולם? לא, זה קשה להסביר המיני כשתגדלי תביני כשתגדלי תביני אמא, בלילה חלמתי חלום והיה שם כוכב עם פנים אמא, מה זה חלום? תמונה או מקום? זה סיפור שרואים כשישנים אמא, רונית כבר עברית? ודאי, לגמרי? אולי? מה זה דוקטור? רופא מדוע? קוראים לו רופא כי הוא איש מרפא למה כולם לא רופאים רק חולים? כך זה קשה להסביר המיני כשתגדלי תביני כשתגדלי תביני אמא, ירח זאת אבן כזאת? כן גדולה, ענקית ולבנה אבל היא רחוקה נורא ומאוד ולכן היא נראית כה קטנה אמא, תינוק זה בבטן? ודאי, יהיה לך? אולי לי אין בטן גדולה לא, אין לך, עכשיו את קטנה, אז אי אפשר. איך את עומדת שם בפנים, כמו פרפר? לא, זה קשה להסביר, אמיני, כשתגדלי תביני. התשובות שבפי יודעות את הסוד הגדול שגם כשגדלים לא מבינים רק פשוט יום אחד מפסיקים לשאול